אזרחי ישראל, אנחנו ביום השלישי למערכה. אנחנו במערכה על הבית, מלחמה על הבטחת קיומנו, מלחמה שבה ננצח. המלחמה הזאת נכפתה עלינו על ידי אויב מתועב. חיות אדם שחוגגים רצח נשים, ילדים וקשישים. את הזוועות שחמאס ביצע לא ראינו מאז זוועות דאעש. ילדים כפותים שהוצאו להורג עם שאר בני משפחותיהם, צעירים וצעירות שנורו בגבם, הוצאו להורג, ועוד זוועות שאני לא אתאר כאן. אנחנו ידענו תמיד מי זה החמאס. עכשיו כל העולם יודע. חמאס זה דאעש, ונכריע אותו בדיוק כפי שהעולם הנאור הכריע את דאעש. האויב הנאלח הזה רצה מלחמה, הוא יקבל מלחמה. בתחילת המלחמה הנחיתי לעשות 5 דברים מיידיים. פעולה ראשונה, לטהר את היישובים ולהדוף כל כניסה של אויב לשטחנו. הקרבות האלה עדיין מתנהלים. מספר מחבלים שפלים עדיין נמצאים בתוכנו, וכוחותינו עובדים מסביב לשעון כדי לחסלם. פעולה שנייה שמתבצעת ברגעים אלה, לעבור להתקפה מסיבית נגד חמאס בעוצמה שלא הייתה כמותה. פעולה שלישית, לבצר את יתר החזיתות, בגבול הצפון מול חיזבאללה, ביהודה ושומרון ובתוך מדינת ישראל. אני מחבק את הלוחמים והלוחמות, את כל אנשי הביטחון וההצלה, שפועלים באומץ לב בלתי רגיל, גם ברגעים אלה, בכל החזיתות הללו, ומחרפים את נפשם כדי לשמור על מדינת ישראל. פעולה רביעית, המשך העצמת התמיכה הבינלאומית, שאותה התחלתי לגייס עם פרוץ המערכה בשבת, כדי לשמר את מרחב הפעולה שלנו נגד אויבינו. פעולה אחרונה, מבחינתי בעלת חשיבות עליונה, לבסס את האחדות בעם. הפילוג בתוכנו נגמר. כולנו מאוחדים. וכשאנחנו מאוחדים, אנחנו מנצחים. העם מאוחד, ועכשיו ההנהגה צריכה להתאחד. אני קורא למנהיגי האופוזיציה להקים מיד ממשלת חירום לאומית ללא תנאים מוקדמים, כפי שהוקמה עם מנחם בגין ערב מלחמת 6 הימים. אזרחי ישראל היקרים, התחלנו, ואני מדגיש, רק התחלנו להכות בחמאס. התמונות של החורבן וההרס ממעוזי החמאס בעזה הן רק ההתחלה. חיסלנו מאות רבות של מחבלים, ולא נעצור שם. אמרתי שכל מקום שממנו פועל החמאס יהפוך לאיי חורבות. זה כבר קורה היום, וזה יקרה ביתר שאת בהמשך. אני נמצא בקשר רציף עם הנשיא ביידן, ואני מבקש להודות לו שוב, בשמכם כל אזרחי ישראל, על ההירתמות של ארצות הברית במילים ובמעש למען ביטחון ישראל. נושאת מטוסים אמריקנית, מהגדולות בעולם, נמצאת בדרכה לאזורנו. אויבינו המשותפים במרחב מבינים היטב את המשמעות של צעד זה. כמו כן אני רוצה להודות למנהיגים רבים בעולם על תמיכתם חסרת התקדים בישראל. אזרחי ישראל, אני חייב גם לומר לכם, יש הרבה פייק ניוז ותעמולה כוזבת שמתפרסמים במטרה להפחיד אותנו ולפלג בינינו, כמו הפרסום על עשרות מנהרות חודרות לשטחנו, או הפרסום הכוזב כאילו המודיעין המצרי העביר אזהרה מוקדמת לישראל לפני פרוץ המלחמה, דבר שלא היה ולא נברא. אסור ליפול למלכודות התעמולה האלה, וצריך גם להצטייד במה שהכי דרוש במלחמה, באורך רוח ובקור רוח. אני יודע שכולנו רוצים תוצאות כאן ועכשיו. זה ייקח זמן. אבל אני מבטיח לכם, אזרחים יקרים, בסיומה של המערכה, כל אויבינו ידעו שזאת הייתה טעות איומה לתקוף את ישראל. מה שנעשה לאויבינו בימים הקרובים יהדהד אצלם לדורות. כבר היום שדה הקרב רווי במעשי גבורה עילאיים של אנשינו, של חיילים, של שוטרים, של אזרחים. ראיתי את הסרטון שעל האלוף זיני עומד היום יחד עם חייליו אחרי שכוחותינו חיסלו מחבלים.
זאת הרוח שלנו, שמתבטאת בעמידה איתנה, בעמידה נחושה, יחד. ראיתי גם סרטון מרטיט לב של דוד, חייל צה"ל שבנו התינוק נכנס אתמול בבריתו של אברהם אבינו. דוד היה בשטח עם חבריו ליחידה, וצפה בטקס ברית המילה על מסך הטלפון הנייד, וכשנשמעו המילים, בדמייך חיי, דמעות עמדו בעיני כולנו. אתמול מיניתי את תת-אלוף במילואים גל הירש כאחראי על נושא החטופים יותר נכון, החטופים והנעדרים, והוא כבר החל בעבודתו. אנחנו נעשה הכל למענם. לב כולנו עם משפחות החטופים, לב כולנו עם משפחות החללים. איבדנו משפחות שלמות, בנים ובנות, צעירים וקשישים, חיילים וחיילות, שוטרים ואנשי ביטחון, יהודים ולא יהודים. שותפות הגורל היא של כולנו. זאת איננה מלוצה. זה דבר אמיתי, זה הדבר הכי אמיתי והכי עמוק שקושר אותנו אחד לשני. יחד נתגבר ויחד ננצח, רק ביחד. כראש ממשלת ישראל אני אומר לכם בגילוי לב, ימים קשים עוד לפנינו. אנו דואבים על אחינו ואחיותינו שדמם נשפך, ואנחנו נחושים לנצח במלחמה הזאת, כדי להביא חיים, ברכה ואור לעמנו ולמדינתנו. תקומת ישראל היא נס ומופת של אמונה ומעשה. בספר שמואל נאמר, נצח ישראל לא ישקר. לאורך המסע הארוך של עמנו, הבטחה זו קוימה במלואה. גם הפעם נעמוד בהבטחה, כי עם ישראל חי.